כאן יש רגישות? מה? מעט. שאתם ממששים את המוח, לא חייבים ללכת לפה ולפה. מספיק למשש רק את האזור הבזלי, רק כדי אם אני הולך לקרניאלי. בסדר? לא צריך לפה ולפה, רק כדי לדעת. בעצם אני ממשש את שני... מעט. הבזלי מספיק לקרניאלי? כן, כדי לאבחון של המוח בכללי. אוקיי? פה יותר. פה יותר? כן. אז נגיד אני לא בטוח, אני רוצה להצליב, אז סליחי לי. אתה בודד את זה ככה בישירה? כאן אני? אוקיי. פה יותר. מה בדקת? הפוכים בצדדים, אני רק יש פה עוד, זה לא משנה, אני מראה לכם את כל ה... פה יותר. ובקסיפואיד גם אתה בודק את המרכז? כן, אני רוצה להראות לכם עוד משהו היום פשוט, בגלל זה. יש פה עוד איזו הפנה, כן. פשוט, יש פה גיל. יש פה את הראש האחורי, ואם אני נכנס לראש האחורי, בסוף יש גיל. אוקיי? אז זה קידני, לומבר, טוריקל, סרוויקל, ברין. פה אני עלה גיד. יש פה איזה גיד בסוף. אז היא אמרה שהגיד הזה יותר רגיש, וגם הקסיפואיד פה יותר רגיש, אז אני הולך לצד הזה. למרות שבעלה... כן, כי זה היה יותר רגיש וזה היה יותר רגיש. זה איזושהי הצלבה פשוט. זה שתיים מתוך אחד. שלוש. לא. בדקתי שלוש, שתיים מתוך שלוש. כן. כן. אוקיי, ואז אני מתחיל. סיפוי שמאל וצוואר שמאל. כאן הרגיש? זה הבליידר? אה, לא בליידר, קידני. קידני זה הראשון, זה האולפקטורי. כאן הרגיש? כן, והחוש ריח לא בטוח. לא טוב? מעט יותר טוב. אפשר שלושה, יותר טוב. אני מרגיש שאני אכניס את המחת, ואני אשתפר אותי. כן, בטח. ועכשיו אתה, סליחה, אתה בקידני, לא בגיד... כן, כן, בקידני, בקידני, אני הולך ממשיך. זה קשור לראייה, אז אני אצפה לזה, כי אמרה שבעין. יש לי בצד שמאל גם ממש נראה לפחת. אז זה האופטיק, זה שתיים. אז אחד, כאן. פה. כאן. יש איזה משהו לא מספיק? פה. כאן? כן, מתחיל להתקרב, כן.